מישהו יצלם אותך? בואי. אבל חצי. נפל? הנה. שומי, צלם אותנו, שומי. היי, מה זה? מה הוא עושה? הוא מצלם אותך? תקראי לו שומי. תקראי לו, ממי, הוא חמוד, הוא חבר שלנו. אז תגידי לו ביי, אנחנו הולכים. תגידי לו ביי. ביי ביי, אנחנו הולכים. תגידי לו ביי. ביי. הוא צילם אותך? כן? אור, יש לי הכל. את יודעת שאני מצלם אותך? לא, הוא לא... לא. יא, מה קרה? תראה איך היא בוכה מזה. לא חיים שלי, לא, תראה איזה פנים עצובים. מה? לא חיים של סבא, לא. זה לא רובה מים. יאללה. איזה טיפשות, עשיתי לו את הפוני שלה, מה אתה רוצה ממנה? תסתכלי. היי, היא בהתחלה לא אהב. לא? טוב, לא צריך. למה, ממי? לא צריך את ה... טוב, תלבישי לה אותו. את רוצה את המוצץ? קחי, ממי. הנה. בואי נשים מעיל. הנה, סבתא תשים מעיל. כן, כיכר. בואי חיים שלי, בואי. בטח לולה יודעת שצריך מעיל כיכר. נכון, אני? את הולכת לטייל עם סבא וסבא יקנה לך מתנה. תן לה את הבקבוק. למה? כי היא נדבקת בי, ואני יש לי מה לעשות. את רוצה סבא יקנה לך הפתעה? כן, לה וללולו. לך וליונתן? כן. אז מה את רוצה, ממה? בואי נלך נקנה לך כדור. את רוצה כדור? יאללה, חיים של סבא, בואי. אני אקנה לה כדור. תזהר שהיא לא תיפול לך. נקנה לה הפתעה להילי, נכון, ממה? בואי, חיים שלי, בואי. בואי, שומי, מה אתה מצלם? אפילו מצלמים אותה, מה את יודעת? היא כוכבת קולנוע. מי זה? צלם? שומלק, את לא מכירה? מה שלומכם? בסדר, תודה.